כן, העובדת קשה למות. גם שוני מאוד חולה. זה לא פשוט. מסכן. מה, הוא רוצה למות כל יום, מה יש לו לחיות? הוא רוצה למות, וזה לא הולך. אמא, היא שואלת אותי הקטנה בעיניים כחולות קרועות לרחם. לאן נעלם הכדור האדום ואת עצובה לך פתאום. מה, נילה נפטרה ועופרה, איך עופרה עברה את שושקה, חצי ככה בביתה בדיוק. אז היא אומרת, אמרו לי, אנחנו אמהות מוכות. ככה היה מאוד קשה. מה לעשות? שלום. וואו, איזה ריח טוב, איזה ריח. וואו, איזה יופי. הוסיף עוגת גזר, אני לא מאמין, חלמתי עליה. מה? עוגת גזר. לא. קוקוס. קוקוס? שיהיה חג שמח. מה נשמע סבתא? אני מבינה שאני צריכה להוריד צלחת. רגע, יש משהו אחר לפני זה, בוביץ'. קח את זה. קח את זה איתך. פטריות מדהימות סבתא. שימי לך, תשבי. זה טוב. בלי פטריה. לא רוצים ביציות? סבתא, אנחנו רק התחלנו את הערב, מה איתך? לא, נבלתי. סבתא, את יכולה להיות בטוחה שהכלי הזה יחזור למטבח בלי משקל עודף. בסדר, ככה אני רוצה. וככה זה יהיה. סבתא, מה את מעדיפה? ספה או כיסא? זה המכה הכי גדולה שיש לו כאן. סבתא? ולפי כל כך יפה. משחק קשה מאוד. הצעירים האלה של פורטו, בהריצה המטורפת שלהם, שנה רבה בתוך הריצה, הם מגלים יכולת בלתי. דקה 92. מה? שער של שוויון? הפורטו הוביל? יאללה. וואו. רגע, זה שער עצמי היה? פורטו הוביל, לא? שאתה עושה שאתה עושה. ומה זה? אפשר לבדוק, נגיד, סופן 55. אתה לא צריך תוכנית, אתה מסתכל ללילה אם אתה רוצה להיות NBA. ביפו, רות הצחוק מה יש? לא יודע, לא מעניין. לא, אדוני ראש הממשלה זה טוב. השקטה הפרטית, האם זו תמונה משפחתית? האם זו תמונה משפחתית? בוא ילדיי
אליי את החושך נקשור ונרוץ עם הרוח